התפקיד הרשמי שלי נקרא קונסול הכבוד של פרגוואי בישראל. קונסול כבוד הוא תואר דיפלומטי שניתן לאדם במדינה אחרת, על מנת שייצג את האינטרסים שלה באותה מדינה. במקרה שלי, אני הנציגה היחידה של פרגוואי בישראל, ובמסגרת זו אני למעשה האדם האחראי לייצג את האינטרסים של פרגוואי בישראל מטעם ממשלת פרגוואי. מאחר ושגרירות פרגוואי הממונה על ישראל ממוקמת ברומא, חלק מהתפקידים שלי הוא גם תפקידי שטח, להיות בקשר עם משרד החוץ בירושלים, משרד החוץ הישראלי, וכן עם משרדי ממשלה אחרים. אני יכולה לומר בסביעות רצון שאכן שיתופי הפעולה בין הארצות הם פוריים, בשטחי מסחר, יבוא ייצוא, כלכלה, תרבות, העברת ידע, טכנולוגיה. המקצוע שלי כעורכת דין מסייע לי ביותר בתפקיד הזה. פעמים רבות התפקיד הוא לא רק תפקיד שהוא כיבודים נוצצים, אלא תפקיד שמחייב אותי לפגוש גם עובדים זרים או אנשים במצוקה שנמצאים במתקני כליאה ובהליכי גירוש. אני ליוויתי את בעלי שהיה קונסול הכבוד של פרגוואי במשך 40 שנה בישראל וייצג את האינטרסים שלה, והקשר שלי עם פרגוואי הוא קשר של שנים רבות ביותר. אני זוכרת שבפעם הראשונה שנסעתי לפרגוואי לפני שנים רבות לא ידעתי ספרדית. הפרגוואים היו מאוד נחמדים ומאוד קואופרטיביים איתי, אבל אני לא הבנתי בכלל מה שדיברו. ואז כשחזרתי לישראל גמלה בליבי ההחלטה שאני אלמד ספרדית, ואכן עשיתי את זה. פרגוואי קיבלה את עצמאותה לפני כ-200 שנה. אוכלוסית המונה כ-7 מיליון אנשים, 90% מהם הם נוצרים קתולים, השפות המדוברות הן ספרדית וגוארני, רבים מהתושבים הם בני תערובת, ספרדית ואינדיאנית. גוארני זו שפת האינדיאנים, שהיום נחשבת גם לשפה הרשמית. המשטר בפרגוואי הוא רפובליקני, ופרגוואי מוקפת משני צידיה על ידי נהר הפרגוואי. היא אחת משתי הארצות בחצי הכדור המערבי שאין לה מוצא אל הים. היא ממוקמת ליד ברזיל, ארגנטינה ובוליביה. פרגוואי היא אחת מהמדינות המובילות בעולם בתחום האנרגיה הירוקה. בשטחה ליד נהר הפרנה הוקמה תחנת כוח, וזו התחנה ההידרואלקטרית הגדולה ביותר בעולם. היא מספקת את כל צורכי החשמל של פרגוואי, וכן אנרגיה של שטחים גדולים ביותר בברזיל ובארגנטינה. פרגוואי הייתה אחת המדינות שהצביעה בכ"ט בנובמבר 1947 בעצרת האום על הקמת מדינת ישראל. ומאז ועד היום הקשרים בין המדינות חמים וידידותיים ביותר. ישראל חתמה לפני שנים מספר על הסכם מסגרת עם פרגוואי, שנקרא הסכם מרקוסור. עיקרי ההסכם הם פיתוח וקידום הסחר בין המדינות שחתמו על ההסכם הזה. פרגוואי היא לא יעד מוכר למטיילים הישראלים, אשר מסיימים את הצבא ומטיילים בדרום אמריקה. אני חושבת שבעניין זה קצת בחוסר צדק. מניסיוני אני יכולה להמליץ שזו ארץ יפה ומרשימה, עם נופי בראשית, ואני בהחלט ממליצה לישראלים לבקר בה. אני מאוד אוהבת את עבודת היד של פרגוואי, שנקרא ניינדותי. בעברית אולי התרגום של זה קורי הכביש. זו עבודה צבעונית ביותר. כל אחת ואחת מהנשים שעושות את הדברים האלה, היא עושה את זה לפי ראות עיניה, לפי רצונה, לפי טעמה האישי. מפה, כמו שאנחנו רואים כאן, יכול לקחת מספר חודשים עד שעושים אותה. אנשי פרגוואי הם אנשים חמים, מסבירי פנים, הם אוהבי מוזיקה, ובכל הזדמנות הם מוציאים את כלי הנגינה שלהם,
ושרים שירים. יש להקות פרגוואיות אשר מסתובבות מחוץ לפרגוואי, ידוע גם להקת לוס פרגוואיה שמפורסמת בכל העולם. כעיקרון אני חושבת שלא צריך להיות הבדל בין גבר ואישה בשטחים מקצועיים ובעולם הדיפלומטי. דווקא בפרגוואי אני רואה בשגרירויות ברחבי העולם נשים אשר משמשות כקונסוליות, שגרירות ומשרתות בתפקידי מפתח דווקא בשירות הדיפלומטי הפרגוואי. אני מקווה בעניין הזה שבגלל היתרונות והיכולות של נשים, מספר הנשים בשירות הדיפלומטי יעלה וילך בשנים הקרובות ביותר. לקראת יום האישה הבינלאומי, אני מאחלת לנשות פרגוואי, לנשות ישראל ולנשים בכלל, שתהיה לנו השפעה גדולה יותר ושהשפעתנו תורגש.